חבר הכנסת דני דנון, הליכוד, שלום לך, צהריים טובים. שלום לכם. מיד ניגע בעניין התקציב, שממש זה עתה אושר בממשלה, אבל קודם כל, חבר הכנסת דנון, התייחסות שלך לפיגוע הרצחני שאירע ברעננה בצהריים. בהחלט פיגוע קשה, אירוע מתגלגל, לצערנו הרב גם פיגוע שהצליח למחבלים המנוולים שרצחו ופגעו, ולצערנו גם יצאו בחיים מהפיגוע הזה. אנחנו מאחלים רפואה שלמה לפצועים, אבל אני חושב שכל מי שהתלבט לגבי הכנסת פועלים מיהודה ושומרון והתחילו לדבר רק אתמול על מתווה חדש ועל דיונים, קיבלנו את התשובה היום ברעננה באור יום, למה לא צריך לאפשר לאף אחד להיכנס לשטח ישראל, וצריך להתרגל למציאות שאנחנו מסתדרים בלי פועלים פלסטינים. יש מדינות רבות בעולם שבונות בניינים ושכונות וערים בלי פועלים פלסטינים, כך אנחנו צריכים גם להתחיל להבין את המציאות החדשה שאנחנו חיים בה. ומבחינה כלכלית, לתושבי יהודה ושומרון, לגיטימי לדבר על פתרונות, פיתוח כלכלה מקומית שלהם, הכל לגיטימי. אבל הרעיון של להכניס פועלים פלסטינים, ראינו היום דוגמית למה שזה עלול להוביל. כן, אז בהחלט באופן נחרץ אתה אומר נגד הכנסת פועלים פלסטינים, ודאי שבעקבות הפיגוע. חבר הכנסת דנון, אני חוזר איתך לענייני התקציב. בצל המלחמה, תקציב 2024 מאושר, הוא בסך הכל כולל 582 מיליארדי שקלים, תקציב הביטחון גדל באופן משמעותי. אתה מברך על התקציב הזה, למרות שהייתה לו התנגדות גם בתוך הממשלה? תראה, אני חייב להודות שאני לא הספקתי בגלל כל האירועים, וגם הייתי בוועדת חוץ וביטחון כל הבוקר בדיונים של ועדות משנה, להתעמק בתקציב שעבר מאוחר בלילה, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב לנו זה העניין של הביטחון. לתת מענה לכוחות, מענה לחיילי המילואים, ולמיטב הבנתי יש מענה לנושאים האלו. אם לא, אני כמובן איאבק על כך בכנסת. אני העליתי דרישה מהאוצר שבנושא של דיור, לתת הטבות לחיילי מילואים, כל נושא מחיר למשתכן, היום אין מספיק העדפות לחיילי מילואים בנושאים האלו. אני מקווה שגם לזה ניתן מענה בתקציב. אבל צריך לזכור, אנחנו בתקופה שכולנו צריכים להצטמצם, לחסוך, כדי לעזור במאמץ המלחמתי. אז באמת בעניין הזה, השאלה היא תמיד מאיפה אפשר לקצץ, מאיפה אפשר לקחת את ההוצאות האדירות של המלחמה, עשרות מיליארדי שקלים. והשאלה, האם לא היה נכון, אולי כן, לשמור על תקציב המדינה, פחות לקצץ במשרדים החיוניים והחשובים, ולנסות למצוא מקורות אחרים, אם זה אג"ח, אם זה כן, גם מיסים על הציבור, על מנת למצוא את הרזרבות להשלים את תקציב המדינה. אני חושב שבסופו של דבר הדברים החשובים ביותר, כמו שירותי עזרה נפשית ונושא הביטחון, הדברים האלו לא קוצצו. אני נגד העלאת מיסים, אני אסביר. לא כל בעלי המקצוע מסכימים עם האמירה הזו. אני נגד העלאת מיסים, כי אני חושב שהעלאת מיסים תפגע בצמיחה, ובסופו של דבר אנחנו חייבים להתאושש, חייבים לבנות, להתקדם. זה הגדולה של העם ישראל, שידענו רגעים קשים, אבל ידענו להרים את הראש, ולכן אני חושב שהעלאת מיסים זה פתרון קל מדי, בפועל זה היה גורם להאטה במשק, ובשנה הבאה היה לנו פחות כסף להשקיע בחינוך, או בנושאים רבים שכולנו רוצים להשקיע באופן מיידי. לכן אני חושב שהקיצוץ הוא היה הכרחי, ואנחנו צריכים להעריך לכך שעכשיו אנחנו חוסכים, אבל בעתיד אני סומך על הכלכלה הישראלית, על היזמות הישראלית, שנדע להתאושש מהמשבר הזה. כן, ובאמת ברקע אישור התקציב בממשלה, אנחנו רואים גם כמה עימותים בעניינים הביטחוניים ובסוגיות ביטחוניות שקשורות במלחמה בעזה, גם פה את המחלוקת לגבי התקציב. אתה חושב שתהיינה השלכות פוליטיות בממשלת החירום, האחדות הזו שנוצרה כאן עם תחילת המלחמה? אני מקווה שלא, כי אנחנו רחוקים מלהכריע את המלחמה. ולכן צריך להבין, המלחמה היא עוד ארוכה. אנחנו לא הגענו לציר פילדלפי, לא טיפלנו ברפיח, החטופים עדיין נמצאים במרתפים ברצועת עזה, ולכן אנחנו צריכים להתאפק עם הוויכוחים הפוליטיים. האחדות היא חשובה, ויש עוד משימות רבות, ואני מקווה מאוד שכל הוצאת הכוחות שאנחנו רואים ביממה האחרונה היא טקטית ולא אסטרטגית, כי אנחנו חייבים להמשיך ולהכות בחמאס. אי אפשר לסיים את המלחמה הזו בטקו, אי אפשר להפסיק באמצע, חייבים ללכת עד הכרעה מלאה. כן, ללכת עד הכרעה מלאה. חבר הכנסת דני דנון, הליכוד, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. אני יכולה להגיד תודה רבה לכם.